עצרו. מהפכה חברתית לפנינו בעוד 3, 2, 1. מדי יום אתם נתקלים במקרים שונים שזקוקים ופונים לעזרתכם. חולי סרטן, משפחות במצוקה, נוער בסיכון ועוד. ואתם פשוט לא יכולים לתרום כסף בכל פעם, וזה לגיטימי. כאן אנחנו נכנסים לתמונה. פיתחנו שיטה שתאפשר לכם לתרום כסף מבלי להוציא שקל. אנחנו יודעים, זה נשמע הזוי. תנו לנו להסביר. פייסבוק וגוגל הפכו לחברות העשירות בעולם אך ורק בזכותכם, המשתמשים. הצפיות שלכם בתכנים הפרסומיים שחברות אלו חושפות בפניכם בזמן שאתם גוללים, מניבות להם רווחים עצומים מדי יום. אנחנו כאן על מנת לייצר פלטפורמה דומה, אך במקום לרפד את הכיסים ברווחי הפרסום, אנחנו תורמים אותם. מה? כן, כן, שמעתם נכון. תורמים את רווחי הפרסום. אדאפ היא אפליקציה המכילה פרסומות ממגוון רחב של תחומים. פשוט נכנסים, גוללים וצופים בפרסומות לפי תחומי העניין שאתם מגדירים. קונים אוזניות בקרוב, תראו פרסומת על מה הכי חדש בשוק. אוהבים מוזיקה, תראו איזו הופעה יש באזור שלכם. לאחר הצפייה, אתם צוברים רווחי פרסום. ובלחיצה אחת, אתם בוחרים לאיזה יעד לתרום את הרווחים. לכולנו יש זמן פנוי ברכבת, על האסלה או בזמן המחצית של משחק. אז למה שלא נגלול יחד למטרה טובה? בכל יום נוכל לשקם משפחות ואנשים הזקוקים לעזרתנו בחינם, מהספה! איפה הקאץ' אתם שואלים? אז זהו, שאין! אנחנו עמותה רשומה, אין לנו אפילו את האופציה לקחת רווחים. אנחנו פשוט רוצים לעשות טוב ולעזור לכמה שיותר אנשים. עכשיו זה השלב שאתם מחליטים אם אתם רוצים לסייע לטוב הזה להתקיים בעולם. ללא התרומות שלכם, אנחנו לא נצליח לעמוד בעלויות הפיתוח ובכל הכרוך בזה. לתרום מבלי להוציא שקל, זו מהפכה ישראלית אמיתית. תיקחו חלק, לחצו על הלינק, תמכו במיזם, ואנחנו נדאג להרים את זה כמה שיותר גבוה.